כן, אנחנו ממשיכים לחלק השני של המפגש, שבחלק הזה אנחנו, כמו שאמרנו, מציגים את הטכנולוגיות שנמצאות בסל בצורה זו או אחרת, כאלה שהצטרפו אלינו או שנכנסו רק בשנה האחרונה, ואני רוצה בהזדמנות זו גם לעודד את השימוש בסל, סל הטכנולוגיות שלנו, אתם חושב שכולכם מכירים אותו, רובכם מכירים אותו, ומי שלא מכיר, אז כדאי שיכיר. סל הטכנולוגיות של מיטל זה סל זמין למוסדות החברים, מציע יותר מ-30 כלים דיגיטליים ללמידה והוראה תחת הסכמי קונסורציום בעלות מוזלת. הסל הזה מתפתח בשנה האחרונה, כפי ציינתי, הוספנו עוד לא מעט כלים לסל, כאלה שנותנים מענה לאינטראקציות לימודיות, כאלה שעלו מהמוסדות לשיתופים וכולי. הכלים האלו בדרך כלל נבחנים על ידי צוות מיטל, ובחלק מהמקרים אנחנו גם מציגים סקירות ומסמכי עמדה, ומסייעים למוסדות, אנחנו מנסים לסייע למוסדות בשילובם בהוראה ולמידה, ומה שחשוב לזכור זה בעצם תחת הסכמי קונסורציום של מיטל, זאת אומרת אפשר לרכוש אותם דרכנו, אנחנו מקווים ומאמינים שהם בעלויות מוזלות, וכדאי שגם תכירו את הסל וגם תשתמשו יותר ויותר בסל הזה, כי ככל שנשתמש בו יותר, כך גם הכוח, מיקוח שלנו מול החברות הוא הרבה יותר משמעותי. אז זה סל הטכנולוגיות, כפי שציינתי, מתפתח כל הזמן וגדל. אלה הכלים שנמצאים כרגע בסל, בצורה זו או אחרת. אתם רואים שאנחנו נוגעים לתחומים ומגוון נושאים, כולם נוגעים בצורה זו או אחרת לטכנולוגיות למידה כמובן, אבל התחומים הם מגוונים מרמת התשתיות ועד רמת האינטראקציות לימודיות, שימושים למרצה או כלים שעוזרים ותומכים במרצים, וככה זה נראה מבחינת החלוקה של תחומים. אנחנו הבנו מהר מאוד שאנחנו צריכים ליצור פה איזשהו מענה סביב נושאים ותחומים מסוימים בטכנולוגיות הלמידה, פירקנו את זה לתחומים, ואתם רואים שבכל תחום יש לנו בין 2 ל-5 טכנולוגיות, והכלים האלו הם זמינים לכם. אתם יכולים לבחור, וזה אחד מהיתרונות המשמעותיים של הסל הזה, בניגוד לעבודה ורכישה של בחירה טכנולוגיות מסוימות בסל, אני לא אכנס לנושא מכרזים ולנושא נושאים פנימיים, אנחנו פותרים חלק משמעותי מהתהליכים האלה בהליכים מכרזיים שאנחנו במיטל עושים מול המוסדות, ומציעים יותר מכלי אחד בסל. מבחינתכם, מבחינת המוסדות, זה הגמישות שלכם, אחד לבחור את הכלי המתאים לכם, לא כולם צריכים ללכת לכלי מסוים, ושתיים, זה שאנחנו פותרים את המוסדות מאיזשהו הליך מכרזי, כמובן בהתאם לכללים ועקרונות שאנחנו מגדירים במיטל, ואנחנו מבצעים אותם מול החברות האלה, בהליך פנימי שלנו, מול ועדת המכרזים שלנו, ובעצם יש פה אפשרות למוסדות לקצר הליכים, או להשתמש במה שאנחנו כבר עושים עבורם, ולנצל את הסל הזה בצורה יותר אינטנסיבית ומשמעותית. זה פתרון מצוין, לא מעט מוסדות משתמשים בזה, אני מעודד אתכם להשתמש בזה, מכל הכיוונים, גם הנושא המכרזי וגם הנושא של הסקירות והטכנולוגיות וגם הגמישות שמאפשר לכם. מי שלא מכיר את הפרטים ולא משתמש בזה מספיק מוזמן לעשות את זה מולנו, גם מיכל מרכז את הנושא הזה וגם אנחנו פה במיטל, אז אתם מוזמנים לפנות אלינו לכל שאלה. אני אציג את זה בקצרה, את הנושא של אשכול הספקים, זה הנושא ההליך המכרזי שהצגתי אותו, אבל אנחנו כאן מגבשים הסכם מסגרת של מיטל מציע פתרונות טכנולוגיים דומים, חלוקה לתחומי פעילות, הזכרתי את זה קודם, קריטריונים אחידים שמגדירים מיטל בהסכם המסגרת, ואנחנו מציעים למוסדות לאשכול ספקים, כל אשכול הוא קבוצה של טכנולוגיות. סליחה, נסגור את הדלת. והחלק השני זה הזדמנות שווה לחברות, לא חברה אחת משתמשת בסל או מוצאת המוסדות, אלא יותר מחברה אחת, והיא נבחנת על ידי מיטל, ויש פה בדיקה של המאפיינים הטכניים,
ובעצם זה מאפשר הזדמנות ליותר מחברה אחת להיות חלק מהסל בתחום מסוים, ליותר מחברה אחת להיות שותפה למהלך הזה. זהו, אז אני חושב שזה הנושא של סל הטכנולוגיות באופן כללי. אנחנו, כמו שאמרנו, אנחנו מעודדים מאוד להשתמש בו, אתם מוזמנים, וכפי שציינתי הוא מתרחב כל הזמן וגדל. ואני, עוד נקודה אחת שחשוב מאוד להדגיש, לא מעט טכנולוגיות מגיעים מהמוסדות. יש לו לפחות, יש לנו כרגע בחצי שנה האחרונה לפחות 3 טכנולוגיות שהגיעו מאוניברסיטת תל אביב כדרישה שלהם לשלב את זה בסל. טכנולוגיות משמעותיות, כאלה שמגבירות אינטראקציה בין לומדים, מגבירות טכנולוגיות, בשיתוף פעולה אדיר, אדוק, מהיר וזריז, מהר מאוד קידמנו את ה את ההכנסה שלהם לסל, ואני מזמין גם אתכם לעשות את זה. זאת אומרת, אני מזמין את כל המוסדות, כי אתם מקור מאוד מאוד משמעותי עבורנו להכניס כלים לסל. ואנחנו בחלק השני של המפגש, כמו שאמרנו, רוצים להציג את הכלים החדשים שהצטרפו לסל, כאלה שהם לא מעט שנים בסל, בנוסף להם אנחנו נציג גם כלים ותיקים בסל, אבל שמציגים איזה שהם רעיונות ופיתוחים חדשים שכדאי שהקהילה תכיר ותשתמש. אז אני מעביר את השרביט למיכל שוב, שתציג את החברות,